ועכשיו היא פשוט מוציאה את הדאודורנט ומתחילה לאכול אותו. מנסה לאכול מרק במזלג? כל הכבוד לה. לא, ראיתם אי פעם כפכפים יותר מכוערים מהאל? היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? עוד סרטון של טריקים הכי מוזרים, הכי עזויים בעולם, והכי מעניין שהם באמת עובדים. אבל לפני הכל, מי שלא ראה את הסרטון הזה שיצא בערוץ הראשי שלי, תיכנסו ותראו אותו. כי כאן אני בעצמי מנסה את הטריקים הכי משוגעים שמוצאת באינטרנט. והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו פעמון ותשאירו לי תגובה למטה, ותגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. יאללה, בואו נתחיל. אכלתם נוטלה מהצנצנת, ועכשיו אתם גם בטח תצטרכו לעשות ספורט במשך כמה שעות כדי לשרוף את כל הקלוריות האלו, אם אתם לא רוצים להשמין כמובן. אבל לא, היא לא רוצה לעשות ספורט, היא פשוט שמה לב שהכיעור שלה ממש מלוכלך, נראה לי שזה קטשופ. הבנתי מה היא עושה. היא מנקה את הכיעור באמצעות כף, כי הכף מפזר את המים לכל הכיוונים. וכל הכבוד לה, באמת, אם ניקית כיעור, למה לא להשאיר שם כף מלוכלכת? למה היה אי אפשר פשוט לנקות את הכיעור בסמרטוט? כי זה בטוח לא ייקח יותר זמן מהשיטה הזאת, ואפילו פחות. אוקיי, ומה יש לנו כאן? לוקחים אבוקדו, מקלפים אותו, ועושים ממנו פירה. מעניין, מה זה יהיה? אולי מתכון לסלט? אני כל כך אוהבת סלט אבוקדו. רגע, לא! עכשיו הם שמים את הפירה לדאודורנט? מה, הם השתגעו? הם הולכים להשתמש באבוקדו בתור דאודורנט? אהו, זה ממש מגעיל. כי זה גם מלכלך בגדים, וגם לא מגן מלהזיע. אבל לא, עכשיו שמתי לב שהם שמו אותם בפריזר. אני כבר בכלל לא מבינה מה קורה פה. ועכשיו היא פשוט מוציאה את הדאודורנט ומתחילה לאכול אותו. הבנתי! היא רצתה למתוח את החברה שלה, כאילו היא אוכלת את הדאודורנט שלה. ורק תסתכלו על המבט של החברה, היא באמת בשוק. רק אני לא יודעת מה הפתיע אותה יותר, זה שהחברה שלה כביכול אוכלת את הדאודורנט, או שהיא שמה פירה מאבוקדו לשפופרת הזאת ואוכלת אותו כמו גלידה. תקשיבו, גם אני הייתי בשוק אם הייתי רואה את זה. כולם היו בשוק, ובטוח הייתי חושבת שהחברה שלי משוגעת לגמרי, כי אף פעם לא ראיתי שבן אדם נורמלי היה עושה את זה. והפעם זה טריק DIY. תעשו שבלונה של לב, תציירו לב לפי הקונטור, ותמלאו את הלב בדבק חם. עכשיו צריך לגזור את הצורה הזאת, ואפשר לשים את הלב על השרשרת, או לעשות ממנו מחזיק מפתחות. תכלס, אהבתי את הטריק, אבל הטריק כמו שהם צילמו הוא לא בסדר, כי מלמטה זה בכל זאת נייר, ותוך זמן קצר הוא יתלכלך, ויראה פשוט על הפנים. אז יש לי שדרוג קטן, צריך לחסות את הלב בדבק חם לא רק מלמטה, גם מלמטה, וככה באמת תוכלו לעשות מחזיקי מפתחות משלכם. ממש אהבתי את השיטה. זה זאתי עם ענבים, אנחנו כבר מכירים אותה. ומה היא עושה הפעם? מנסה לאכול מרק במזלג? כל הכבוד לה. ותראו, היא מופתעת מזה שהוא נשפך. והיא לוקחת כוס, מה היא הולכת לעשות איתה? הבנתי, פעם ראיתי משהו דומה. תראו איך אפשר להפוך מזלג לקו ממש תוך כמה שניות. אתם צריכים רק כוס ומספריים. ורואים שעכשיו יש לה מצב רוח מעולה, בטח כי הייתה רעבה ועכשיו היא סוף סוף יכולה לאכול. כי תסכימו, לאכול מרק במזלג זה קצת בעייתי, אבל מה היא הייתה עושה אם לא היה לה כוס? או שהכוס הייתה לא חד פעמית? כי כוס כזאת אי אפשר להפוך לקו. ומה למדנו מזה? שתמיד, לא משנה לאן אתם הולכים, חשוב שתהיה לכם כוס חד פעמית בתיק, כי אם פתאום תצטרכו להפוך מזלג לכף, אתם יודעים מה אפשר לעשות. עוד טריק לבית. מה היא עושה? היא פשוט מדביקה את זה למנורה? וואו! הבנתי, הבנתי מה זה. תראו, עכשיו היא מכסה את החברה האלו בצבע לבן, ועל זה היא שמה צבע זהב, ועכשיו יש לה מנורה יפה ומקורית בטירוף. וואו, זה באמת אהבתי, ממש אהבתי. ואפשר לעשות את המנורה בכל עיצוב שבא לכם, לקשט אותה בקינדרים, או בדמויות של מארוול או DC, או בבובות. ממש מגניב, רעיון פשוט נהדר. ואפשר גם לעשות מנורה כזאת ולהביא אותה למישהו במתנה, זאת תהיה אחלה מתנה, אני בטוחה שכולם היו רוצים לקבל אותה, במיוחד אלה שאין להם מנורה בבית.
וזה בטח טריק לשיער. מה היא עושה? היא לוקחת נייר טואלט, מוציאה מגליל את הליבה מקרטון, ועוטפת אותה בשיער. תקשיבו, אף פעם לא חשבתי על זה, אבל הטריק הזה באמת יכול לעבוד. באמת, ממש התלהבתי ממנו. תראו איזו תסרוקת יפה יצאה לה בסוף. אבל מעניין, כמה זמן צריך לחכות כדי לקבל טלטלים כאלו? וואו, באמת, ממש אהבתי. השיער שלה נראה נפלא, ומה שגם טוב, השיטה הזאת לא מזיקה לשיער בכלל. כי עושה טלטלים בלי מסלסל, בלי מחליק, בלי פן, בלי שום דבר שמחמם ומייבש את השיער. ובאמת, מהיום אני מתחילה לאסוף את הליבות מנייר טואלט, וכשיהיו לי... כמה יש לה שם? הרבה. בקיצור, כשיהיה לי מספיק, אני באמת רוצה לנסות את הטריק. ואת הטריקים אני כרגיל מנסה בערוץ הראשי שלי. אז אל תשכחו להיכנס ולהירשם. יש לכם ג'ינס שאתם שונאים אותו ולא רוצים ללבוש? מצוין, כי זה הטריק בשבילכם. האמת, אני ממש אוהבת טריקים עם בגדים ישנים. רעיונות לאיך אפשר למחזר אותם, או לחדש לפעמים. ובואו נראה מה הם יעשו עם המכנסיים האלו. בקיצור, לוקחים ג'ינס, מכניסים רגל בכיס, וגוזרים את הכיסים? מה? אומייגאד! אומייגאד! זה הדבר הכי מטומטם למה אפשר לעשות עם ג'ינס ישן. מי באמת רוצה שיהיו לו קפקפים כאלו? וזה גם לא נוח. וואו, חשבתי שעכשיו נראה איך עושים מכנס קצר יפה, או רעיונות לאיך אפשר להסתיר חורים, או חצאית, או כל דבר אחר, אבל לא ציפיתי לקפקפים. יואו, זה נראה הזוי. ותקשיבו, אם אני הייתי מכנסיים, נגיד, ננסה לדמיין את זה. בקיצור, אם אני הייתי מכנסיים, הייתי מתביישת אם זה היה הסוף שלי, כי זה נראה ממש מכוער, באמת. לא, ראיתם אי פעם קפקפים יותר מכוערים מהאלו? לא נראה לי. אבל אם כן, תכתיבו בתגובות. זה בטח עוד טריק לקיץ, כי רואים שממש חם לה. אבל מה הבעיה? אפשר פשוט להדליק מזגן. אוקיי, בסדר, נגיד שהמזגן בבית שלה התקלקל. מה אפשר לעשות במצב כזה? בואו נראה. עוד פעם צריכים מאוורר ו... כיסוי שמיכה, תראו איך הוא התנפח! ויש לכם אוהל עם מזגן אישי. באמת, אם בקיץ ביום לוהט להיכנס לכיסוי שמיכה ולכוון מאוורר אליכם, באמת יהיה לכם שם ממש נעים. עכשיו אני לא רוצה לבדוק את הטריק כי בחוץ עדיין קר, ואם אני אדליק את המאוורר יהיה לי קר גם בבית, אבל בקיץ אבדוק אם זה עובד. כאילו, זה כן עובד, איך זה יכול לא לעבוד? אני אבדוק אם באמת נוח ונעים לשבת שם. זה בטח עוד טריק עם בגדים ישנים. לוקחים חולצה, עדיף מלוכלכת כמו שלהם, וגוזרים את החלק התחתון. אוקיי, זה כבר נראה די משוגע, אבל בואו נראה מה היא הולכת לעשות עם החולצה. תופרים אותה מלמטה, ואיך אפשר ללבוש את החולצה אחר כך? תופרים גם את השרוולים, ובסוף מקבלים תיק. מכוער בטירוף. למה? למה היה צריך לעשות אותו? באמת, יש מישהו בעולם שרוצה שיהיה לו תיק כזה? הייתי מוכנה לשים אותו רק לפורים, אם התחפושת שלי הייתה הרימה מבגדים ישנים. אבל אי אפשר לא להסכים שהטריק הזה עובד. ואם נעלמו לכם כל התיקים בבית, ואתם חייבים להשיג איפשהו תיק דחוף, ולא משנה לכם איך הוא נראה, באמת אפשר להתעזר בטריק הזה. אבל מהצד השני, אם לקחת חולצה יותר יפה, יותר מעניינת, אולי בטיק, צבע בהיר, וגם לקשט את התיק, זה באמת יכול להיראות די מעניין ומקורי. אבל בכל זאת, נראה לי שהייתי עושה תיק כזה רק במקרה חירום. חזרתם הביתה ופתאום ראיתם שהתקלף לכם ציפוי על התיק? זה באמת יכול לבאס או לעצבן, במיוחד אם קניתם את התיק לא מזמן. אבל לא סתם צילמו את הטריק הזה, נכון? בטח יש משהו שיעזור לתקן את זה. למשל מסטיק. מסטיק שסיימתם ללעוס אותו לפני שנייה. זה נראה ממש מגיל. תראו, היא מדביקה אותו לתיק, מורחת אותו על החלק המקולף, ומסתירה אותו בטוש שחור. ויש! התיק נראה כמו חדש! לא? פשש, רק תחשבו, היה לה תיק ישן, ועכשיו יש לה תיק ישן עם מסטיק ישן. ואני בטוחה שמקרוב זה נראה לא יותר יפה מציפוי מקולף. וגם זה מסטיק, עם כל החידקים מהפה. אבל אתם יודעים מה באמת אפשר לעשות אם מתקלף לכם התיק? פשוט לקנות חדש. זה לא עולה עשרות אלפי שקלים, אם אתם לא קונים תיק של גוצ'י או של לואי ויטון כמובן. תיק חדש יראה הרבה יותר יפה מתיק ישן עם מסטיק. וואי, זאת פשוט פדיחה. איך לעשות תיק כזה, באמת. ומה יש לנו כאן? לוקחים קרטון ו... תראו איזה חמוד. ידעתם שבקרטון יש חתול? עכשיו לוקחים חולצה, מלבישים אותה על הקרטון
רגע, אני מכירה את הטריק הזה. הם עכשיו הולכים לעשות בית לחתול. בעצמי עשיתי בית כזה לחתולה שלי בסרטון הזה. איפה שחגגנו את יום ההולדת שלה. כן, חגגנו אותו סתם בשביל הצחוק, והפכנו את הבית שלנו לפארק שעשועים. אם לא ראיתם את הסרטון, ממליצה לכם עליו. הוא יצא ממש מצחיק. וכן, חתולים באמת ממש נהנים לשבת בקרטון. ואגב, לא רק חתולי בית, גם נמרים ואריות. הנה ההוכחות. כן, זאת עובדה שכל החתולים, ולא משנה מה הגודל שלהם, אוהבים לשבת בקרטונים. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם רוצים שיעשה עוד פרק, תכתבו על זה בתגובות, וגם שימו לייקים, תירשמו לערוצים שלי, ותצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!